אוקיי, אז ככה חברים, זאת המערכת שבעצם מפרסמת לכל האנשי קשר שלכם, לכל הרשימות תפוצה, לכל הדבר הזה, בעצם מפרסמת לכל הלקוחות שלכם, מבצעים, השקות, פרסומים, קניות, מוצרים, כל מי שעוסק בדרופ שיפינג, כל מי שעוסק בפרסום, אני חושב שכל עסק חייב את זה. בכל מקרה בואו נתחיל עם המערכת. קודם כל יש לנו ככה כמה חשבונות שאפשר לקשר, כפי שאתם רואים, אני מוכר כסף לפוקר, לזינגה פוקר, אני מפרסם דרך המערכת הזאת. בעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נוציא שיווק בשביל שאתם תוכלו לראות. עכשיו ככה, בשביל להתחיל שיווק בעצם אנחנו נעשה, בואו נוסיף קובץ, אנחנו רוצים שיהיה קמפיין עם תמונה, ואנחנו נוסיף גם טקסט, לחיצה ימנית, נוסיף גם טקסט, לרכישה, בואו נעלה את הקובץ אקסל, יש לנו פה מספרי טלפון, אנחנו נעתיק אותם, ואנחנו נעשה, נדביק אותם בעצם, נעשה יבוא, נעשה 10 מספרים כפולים, 176, ונוסיף קוד מדינה, שזה בעצם פלוס 972. אחרי שעשינו את כל זה, בעצם אנחנו יכולים להתחיל לשווק, פה אנחנו יכולים לשחק עם הגדרות, תוך כמה זמן זה ישלח הודעה. הלקוחות שלי, הם לא מתלוננים על ספאם וכאלה, אז ככה שאין בעיה לשלוח להם הודעה, זה לקוחות שבעצם כן רוצים לקבל את השיווק. עכשיו, מה עוד יש במערכת? אני אראה לכם שנייה אחת לפני שאני מתחיל את הקמפיין. בעצם אנחנו נכנסים פה להגדרות, יש לנו בעצם את כל הדברים האלה, יש לנו בוט, יש לנו קבל קישורים, קבל חבר קבוצה, בוט מענה אוטומטי, זה מוריד את כל האנשי קשר, מחלץ נתונים, זה צירוף אוטומטי לקבוצות, סינונים, אוסף חברים, זה מחמם וואטסאפ, תוצאות סקר, אפשר לעשות גם סקרים, פה אוסף סקר, ובעצם אחרי שהסברנו לכם, אנחנו בעצם, זה מה שיש במערכת. עכשיו מה שאנחנו נעשה זה בעצם נשווק, אוקיי? אנחנו לוחצים על להתחיל מסע פרסום, אם אני ארשום פה פרסום, אוקיי? אפשר לעשות מצב בטוח, מצב לא בטוח, וזה יכול גם להעביר בין חשבונות. זאת אומרת שאם קישרתם כמה חשבונות במקביל, אתם יכולים גם לתזמן את זה. ברגע שקישרתם כמה חשבונות במקביל, זה מפרסם קצת פה, קצת פה, קצת פה, קצת פה, והשיווק מתחיל לעבוד. עכשיו אנחנו נעשה התחיל כעת, אנחנו נלחץ על התחיל, וזה טוען לנו. אחרי שזה טען בעצם את הוואטסאפ, אנחנו נלחץ על התחלה. ברגע שנלחץ על התחלה, המערכת תתחיל לעבוד. תכף אתם תראו את זה רץ. וכפי שאתם רואים, זה מתחיל לעבוד אוטומט. זה שולח לכל המספרים. אני אתן לזה לרוץ קצת. כפי שאתם רואים, זה בעצם הסטטוס תוך כדי תנועה. זאת אומרת שברגע שאתם מפרסמים, הוא מראה לכם אם זה סוקסס. סוקסס זה בעצם הצלחה, שזה בעצם שידר את ההודעה. ו-not success זה בעצם הוא לא שידר את ההודעה. מסיבה כלשהי יכול להיות שהלקוח או המספר טלפון הזה חסם אתכם, או כל דבר אחר, יכול להיות שאין לו וואטסאפ.